אחי, לא תאמין מה שמעתי. בני האדם החליטו לפנק אותנו. מרוב שהפחים שלהם מלאים, הם משאירים מכסה פתוח, או סתם משאירים את שקית הזבל ליד הפח. כן, אחי, אבל בני האדם הם יצורים די מפחידים, אתה יודע, אתה לא באמת מציע שניכנס אליהם לרחובות, נכון? מתי בפעם האחרונה נכנסת לפייסבוק, אחי? אין לך מושג איזה בלגן נהיה שם כל פעם שמישהו מאיתנו יוצא סתם לאיזה נשנוש ערב קל. מצלמים אותנו, מתרגשים מאיתנו, הפכנו סלב של ממש. בונה, אם ככה אסור לספר להם. הם יתחילו לשמור על הזבל שלהם בפחים סגורים היטב, נצטרך להמשיך לחפש אוכל בשטח הפתוח, כמו שעשינו תמיד. הרבה יותר קל ונחמד כשהם משאירים לנו סעודה מוכנה ככה, בלי להתאמץ. אז יאללה, סגרנו עניין. לא מסגירים לבני האדם סודות של צבועים.